היי, שלום לכולם. בימים המטורפים האלה, אני רוצה להציע כמה הצעות שעוזרות לחרדה מהשיטה של קרל, מהשיטה שאנחנו הולכות ללמד בריטריט. אז בראש ובראשונה יש לזה צליל שממש טוב לחרדה, וצליל שבעצם מחזיר את החוליה השישית למקום שלה, מתוך החוליות הטוריקליות שיש לנו בגב, ולצליל הזה קוראים קאול. אנחנו עושים אותו 4 פעמים בנשימה. צריך לקחת נשימה מאוד עמוקה. אפשר לעשות את זה בכל תנוחה, לעשות את זה בישיבה, בשכיבה, בעמידה. זה ממש עוזר. ואם אני נכנסת לזה מנקודת מבט של נשימה או עצב הווגוס, אז כל צליל שנעשה כשאנחנו לחוצים, שהנשיפה יותר ארוכה מהשאיפה, זה ממש עוזר לנו להפעיל את מערכת הרגיעה שלנו, את המערכת הפרסימפטית, היא נקראת. מערכת של הרגיעה והעיכול. ובמצבים שאנחנו בעוררות יתר, זה מאוד עוזר להוריד את זה למטה. הצליל הראשון שאנחנו נעשה בשביל זה, הולך ככה. אז אנחנו עושים את זה בין 6 ל-7 פעמים, אפשר לחזור על זה, אפשר לקחת הפסקות, אפשר לעבור לשכיבה. לפעמים כשאנחנו שוכבים אז אנחנו יכולות לנשום יותר עמוק. זה לא נורא אם לא מצליחים 4 פעמים, זה ממש בסדר גם בין 2 ל-3, העיקר שאנחנו חוזרים על הצליל, תוך כדי שאנחנו באיזשהו מנח שבו אנחנו רפואים, שזה עוד דגש, אנחנו צריכות להיות כמה שיותר רפואות, בשכמות שלנו, בלסת שלנו, לתת לצליל לצאת מאיתנו. אנחנו עוד לא למדנו איך באמת מוציאים את הצליל הזה מאיזה תיבת תעודה, אבל כל ניסיון לעשות את זה כבר מעכשיו, זה מופלא וזה באמת יכול לעזור לכל סטרס או חרדה שעולה בנו. הדבר השני שאני רוצה ללמד אתכן, זה טריק שקרל לימדה אותי של להשתמש בשני אגוזים, או נייר טואלט, אני תכף אדגים, ואנחנו שמים את זה בעצם בשתי הנקודות האלה מתחת לשפתיים, שזה פשוט נקודות שהלחץ עליהן מרגיע, כמו נקודות ברפואה הסינית או בכל מיני שיטות אחרות שאנחנו לוחצים, וזה מרגיע. אז אנחנו יכולים לשים כאן, ואחד כאן, ופשוט להישאר עם זה, קצת נראים כמו סנאי, ככה, ואז גם לא יכולים לראות כל כך שאתם עם זה. ובעצם להישאר עם זה כמה זמן שצריך. מפעם אחת שהיה לי ממש התקף חרדה עוצמתי כזה, לפני איזה שנה, אז פשוט לקחתי, היה לי כזה נייר טואלט איתי, אז לקחתי, חתכתי לשתיים, עשיתי ממש עיגולים קטנים כאלה, והנחתי לאיזה שעה, עד שזה פשוט, זה מוריד את הלחץ. כאן, אחד כאן ואחד כאן. משאירים את זה, זה יותר כיף שזה אגוזים, אחרי זה אפשר לאכול את זה. אבל הלחץ על הנקודות האלה פשוט גם מוריד את הלחץ למטה. אפשר להשתמש בזה גם ביום יום, בלי קשר איזה רגע מאוד עוצמתי שזה קורה בו. עוד שיטה שהיא ממש טובה, היא גם הכרתי אותה מקרל, ואז גם כשלמדתי נשימה, והיא נקראת EFT, Emotional Freedom Technique, שבעצם מה שעושים בה, זה עוברים על נקודות לחיצה בגוף. אנחנו מתופפים באיזשהו סדר מסוים, ממש פשוט נותנים תפיחות צ'יקונגיות כאלה על אזורים בגוף, מתחילים בדרך כלל באזור הזה, ואז עוברים לבית צ'כי. אוקיי, עושים צד צד, ואפשר אז לעבור לכאן. עושים את זה בין 10 טיפופים נגיד לכל נקודה. משהו כזה, פשוט מרגישים, זה פשוט עוזר לנו, המגע הזה, לקרקע. וגם באזורים מסוימים שאנחנו נעשה עכשיו על הפנים, צריכים קודקוד הראש ולאט לאט יורדים למטה. יש כל מיני צורות שראיתי אנשים עושים את זה, אבל הכי חשוב זה פשוט להמשיך. הסדר לא כזה משנה. וכשאנחנו מתופפים בעצם על האזורים השונים האלה בגוף, גם באזור הפנים עוברים לנו סעיפים וענפים של עצב הווגוס. וזה גם מאוד מרגיע, גם אם נעשה עיסוי פנים או גם אם נעשה את הטיפופים האלה. אז אפשר לעבור לכל מיני אזורים בפנים. מתחת לאף גם, מתחת לפה, ועל עצמות הבריח. בכל מקום בעצם שמרגיש לכם הטיפוף הזה הוא מאוד עוזר, והסדר הזה עוזר קצת לשמור על הרוטינה הזאת.
וכשאנחנו עושות את זה, גם אפשר להוסיף לזה כל מיני משפטים או מילים שעוזרים לנו להרגיש בזמן הווה שאנחנו מוגנים ובטוחים. זה עוד חלק מהשיטה שאפשר להוסיף, חוץ מהטיפופים. אם מרגיש לכם, אפשר גם רק את הטיפופים האלה. אז נגיד, אם אני רוצה להוסיף לזה משפטים, אני יכולה להגיד, למרות שאני עכשיו מרגישה המון סטרס ולחץ בגוף שלי, אני יודעת שאני מוגנת ובטוחה. למרות שעכשיו אני חווה מלא מתח, מלא חרדה ופחד, אני יודעת שבזה הרגע אני מוגנת ובטוחה. אני מקבלת את זה שהגוף שלי חווה עכשיו מלא סטרס. אני נותנת לו את כל האהבה שאני יכולה. זה משפטים שפשוט עוזרים לנו בזמן הווה להחזיר אותנו לנוכחות כאן. אפשר להמשיך עם הטיפופים בכל זמן שאנחנו רוצים. ועוד דרך, אם אנחנו לא מרגישים בנוח שאנחנו בסביבה מסוימת עם אנשים, זה פשוט ללחוץ על האצבעות שלנו. להעביר ככה לחיצה, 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 לעבור ליד השנייה, וגם אפשר להוסיף את המשפטים האלה, ממש משפט לכל אצבע, ולעשות את זה גם 10-20 סיבובים. אפילו רק עם משפט אחד. אני מוגנת ובטוחה, אני מוגנת ובטוחה. ככה ממש להמשיך, אצבע אצבע. עד שאנחנו נרגיש פשוט שיש איזושהי הקלה. ועוד זה כמה תוספות שאני יכולה להוסיף מבחינת הנשימה. אחת מהן זה נגיד נשימה שרפתית, שמה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם ממלאים את הגוף שלנו כמה שיותר באוויר ומוציאים. על ידי ההפעלה הזאת של השרעפת, אנחנו מפעילים שוב את עצב הווגוס, שאני אומרת את השם הזה הרבה. באמת עצב ראשי בגוף שלנו, שממש עוזר לשחרר סטרס ומתח. אז אנחנו לוקחים שאיפה עמוקה, מנפחים את כל הגוף, עד שאנחנו מרגישים את השריר הזה שיש לנו כאן בין הצלעות, ונשיפה, שחררים את הכל עד שממש לא נשאר אוויר. ואם אפשר, תמיד נשיפות יותר ארוכות מהשאיפה, זה גם עוזר לנו להפעיל את המערכת הפרסימפטית. שאיפות מהאף. אפשר נשיפה או מהאף או מהפה. מעולה, בעדינות. ולחזור על זה כמה פעמים. זו טכניקת נשימה שמאוד טובה למצבים האלה, שגם היא עובדת על עצב הווגוס שלנו, זה בעצם להוציא צליל בנשיפה. והיתרון בא שאנחנו עושים עם השפתיים שלנו ככה כמו דוגו, האוויר יוצא יותר לאט, וגם אנחנו משחררים את הלסתות שלנו. אז אם אתם מרגישים איזושהי נוקשות כזאת בלסת של, אנחנו מחזיקים את כל המתח הזה בימים האחרונים, אז אפשר לשחרר את זה דרכה. אז בואו נרוקן את כל האוויר, ניקח שאיפה, נשיפה. עד שממש נגמר לנו כל האוויר בגוף. מי שזה קצת יותר מאתגר לו בגלל התנועה הזאת של השפתיים, אפשר לעשות לקחת שאיפה ולהוציא אז אם יש איזשהו תרגול כאן שאתם יכולים לאמץ לעצמכם שהוא קצת מוריד את סף החרדה, אז נהדר. עוד דרך שאני יכולה להציע שהיא יותר פיזית, זה ללחוץ על כפות הרגליים שלנו, זה לעשות שם עיסוי. עוד דרך זה להסתכל על המרחב שמסביבנו, לעשות איזושהי אוריינטציה, לזכור את המרחב ולמנות חפצים בחלל. וזה עוזר לנו רגע להפעיל את האונה הקדם-מצחית שלנו, את המוח החושב, ומוריד קצת מהעומס שנוצר על האמיגדלה, על כל החלק הזה במוח שמחזיק את הרגשות ואת הפחדים והחרדות, שיותר מופעל ברגע שאנחנו מרגישים את זה, ולהשתמש במוח הקדמי שלנו, זה עוזר רגע, זה איזושהי עזרה ראשונה לבסט. אם יש לכם איזה שאלות, אז אתם מוזמנות לשלוח לי הודעה, אני ואולה פה. שולחת לכם מלא אהבה וחיבוק גדול, ושגם התקופה הזאת בסוף תעבור.